שלום לכם וערב טוב. פורים שמח, גם אנחנו כאן, אתם רואים, נכנסים לאווירת החג. פותחים הערב עם אורח החיים הבריא שמביא יותר ויותר אנשים לבחור בירקות ופירות אורגניים. המחירים אמנם גבוהים יותר, אבל לא מעט מאמינים ששווה להשקיע את הכסף כדי להימנע מהריסוס ולשמור על הבריאות, אבל מסתבר שלא כל האורגני באמת אורגני. אז איך יודעים? הכתבה של מעיין פרטי. I actually did some research before coming to live in Israel in Tel Aviv, and I heard that they spray the vegetables more than other places in Europe. בשנים האחרונות יותר ויותר ישראלים עוברים לצרוך ירקות ופירות אורגניים, לרוב בגלל החשש מריסוס על הירקות הרגילים והסכנה שתמונה בכך. הירקות האורגניים לא מרוססים בחומרי ריסוס והדברה, וזה מעלה את ערכם התזונתי. זה פשוט בריא. חשוב להבין, גם הירקות שאנחנו קונים בסופר ובשוק אמנם עוברים ריסוס, אבל מפוקחים על ידי משרד החקלאות ועומדים בתקנים הבינלאומיים. אולם לא מעט מומחים טוענים שישנה סכנה בריסוס הקיים, ועדיף לחזור למקור הטבעי גם מבחינה בריאותית וגם מבחינת הטעם. כולנו, אנחנו צמחונים בבית, אז אכילת ירקות ופירות זה חלק בלתי נפרד מהתזונה שלנו, ואני, האמת היא, אחרי הכתבות מרגישה שאני דוחסת סרטן לגוף של הילדים שלי, במקום להאכיל אותם ולקיים משק בית בריא. מבדיקה שעשה משרד החקלאות עולה כי יותר ויותר חקלאים בישראל עברו לגדל תוצרת אורגנית, אבל תופתעו לדעת שלא כל הסחורה שאתם רואים על המדפים ומתעדרת בשם אורגני עומדת בקריטריונים של משרד החקלאות. ירקות אורגניים יכולים להיות מרוססים רק בחומרים שהם מורשים לשימוש בחקלאות אורגנית. מתוך 96 דגימות של רשתות שיווק שונות המוכרות תוצרת אורגנית, נתפסו 9 רשתות שמכרו כביכול תוצרת אורגנית, שגם נזכיר, ברוב המקרים יקרה הרבה יותר מהתוצרת הרגילה, ובמקרים מסוימים יכולה להגיע לכמעט פי 2 במחיר. אז מהם הדברים שצריך לשים אליהם לב לפני שמחליטים לקנות תוצרת אורגנית יקרה יותר? עד כמה זה חשוב שתפוח אורגני למשל יהיה מופרד מתפוח שהוא לא אורגני? במדף שלי, בסופר או בשוק? קודם כל זה חשוב מכמה היבטים. ההיבט הראשון והכי חשוב זה למנוע הטעיה של הצרכן. צרכן בא לקנות תוצרת אורגנית, לכן התפוח האורגני צריך להיות במדף ייעודי לו, וצריך להיות משולט כמו שצריך. והסיבה השנייה זה כן, יש חומרים נדיפים בתוך תוצרת חקלאית, ואנחנו מפחדים שתוצרת קונבנציונלית שעומדת בדרישות, ויכול להיות שהיא יכולה לשאת שאריות וזה בסדר וזה עומד בדרישות, אבל היא יכולה לזהם תוצרת אורגנית ששם אסור שיהיו שאריות חומרי הדברה. תמיד אומרים לנו למשל שבירוקים, פטרוזיליה, כוסברה, יש הרבה חומרי הדברה. אז איך אני כצרכן יכולה לדעת שזו באמת פטרוזיליה אורגנית? קודם כל, הדרישות שלנו אומרות שמי שרוצה לכתוב על הפטרוזיליה שלו אורגנית, הוא חייב, הפטרוזיליה הזאת חייבת לשאת את הסמלים. סמל של מדינת ישראל וסמל פיקוח כלשהו. וככה אבל למשל בעגבניות פה אין לנו סמלים. נכון, אז על העגבניה, בגלל שהיא לא ארוזה מראש, אין סמלים. אבל א', הסקשן הזה משולט כולו שהוא אורגני, רשום על העגבניה שהיא אורגנית, ואם תבקשי ממנהל החנות, הוא יכול לתת לך היתר שמכיל בדיוק את אותו סימן שראינו על הפטרוזיליה. אז בפעם הבאה, לפני שאתם מחליטים להוציא לא מעט כסף על תוצרת אורגנית שאמורה להיות בריאה יותר, שימו לב לסימנים המוכרים, לא כל מה שמכונה אורגני באמת כזה.